רוצה שנדבר, היא רק רוצה שנצא אל הכיכר. רונה פלסטין, היא לא רוצה שאתקשר, היא רק רוצה שנתעצבן על המשטר. רונה פלסטין, הכרנו דרך חברים במפגש של אנונימים, אנונימים. היא מתקשרת להזמין רק כשיש לה להפגין, ומשקרת שאחר כך נבלה קצת זמן אינטימי. אביא לך אבנים מסג'איה, אביא לך מבית לחם שני בגטים, אביא לך את הקפייה של איסמעיל עניה, אם רק תביא לי שקית של סנטימנטים. שתיתי לשחרות, ומתוך המולה ראיתי איזו נערה, והיא אמרה ששמה הוא נועה, ריבונות.